לפני 10 שנים ישבתי עם ידיד שלי במרפסת ושמעתי קול של מישהי בוכה ברחוב. לא יכולתי להתעלם. יצאתי החוצה וראיתי אותה. עולה חדשה מהפיליפינים, שבורת לב, קצת שיכורה יושבת על המדרכה. ניגשתי אליה ודיברנו. היא סיפרה שבדיוק חבר שלה נפרד ממנה והיא הרגישה עבודה. היה לי ברור שהיא צריכה מישהו שיקשיב לה. אז הזמנתי אותה לשבת איתנו. דיברנו, צחקנו, ניסינו לעודד אותה. היא הסתכלה סביב ופתאום נעצרה. היא קלטה ציור קיר שלי על אחד הקירות במרפסת, העיניים שלה ממש נדלקו. הראיתי לה עוד מהציורים שלי, אבל היה ציור אחד שממש תפס אותה. ציור ששילבתי בו חוטים לכדי עצים. היא פשוט הייתה מאופנתת, אז בלי לחשוב פעמיים נתתי לה אותו במתנה. לא החלפנו טלפונים, אבל אני זוכרת אותה עד היום. אני חושבת שהיא אחת הסיבות שבגללם התחלתי ליצור ברצינות ופתחתי את העסק שלי. לראות איך משהו שיצרתי יכול באמת לגעת באדם אחר. ואולי שם נשתל הזרע לרעיונות של יצירות שמשלבות חוטים. אם את נתקעת בסרטון, אז רציתי להגיד לך תודה.